מדברים על העולם, מה קורה כשצבעי מדים של אסירים הופכים לטרנד אופנתי? קורין אמסטר קידר, הכתום או השחור החדש מסתבר? הכתום או השחור החדש לחלוטין, מדי האסירים, הצבע שלהם בעצם הפך להיות סנסציה בעולם האופנה, הכל מגיע אגב עקב סדרת הטלוויזיה שנקראת כתום או השחור החדש, על בחורה שנכנסת לכלא. בארצות הברית, במדינת מישיגן, אחד השריפים של בתי הכלא, החליט שהוא פשוט לא מוכן יותר שהכתום יהיה הצבע של האסירים ומחליף לצבע חדש. We started seeing a trend among some citizens in our community that were wearing all orange out in public, regularly transport inmates who are having medical conditions to the hospital. I don't ever want them to blend in. Until black and white horizontal stripes becomes the new black, we are changing our uniforms. כן, והשינוי הזה שרוצה השריף לעשות עולה לא מעט כסף. נכון, זו אחת הביקורות באמת שהעולם בא ואומר, השינוי עקב טרנד מסוים, למרות שהוא מאוד מאוד חשוב, ובאמת צריכה להיות הבדלה מוחלטת בין אזרחים לבין אסירים של בתי כלא, שמה לא יהיה בלבול, זה עולה המון כסף. אי אפשר לדעת מתי יהיה עוד פעם טרנד חדש שיצטרכו בגללו להחליף גם את המדים המפוספסים. מה גם שהמדים האלו של הפסים בצבעי שחור לבן, הם היו פעם נחשבים לכאות קלון. בגלל זה בעצם האסירים היו לובשים מדים שכאלו. מה שהחליפו ברגע שאמרו שבתי הכלא צריכים להיות גם מקום לשיפור ולחינוך מחדש של האנשים. קורין אמסטר קידר, תודה רבה. תודה רבה.